עכשיו מנחם שנקין לא מאמין שזה קורה לו. 85 שנים אחרי מותו יוסי בובלי לקח לו את הרחוב, ובובלי לא לבד. תושבי תל אביב קמו בוקר אחד וגילו שגם שפרה ודן מנו ונעמה קסרי זכו לרחוב על שמם בעיר בלי הפסקה. הגיעו לידינו הצילומים של מחתרת מחליפי שמות הרחובות בפעולה. תושבי שנקין קמו בוקר אחד וגילו ששם הרחוב שלהם מוחלף. ולא רק הם, גם אלנבי השכן והמלך ג'ורג' הפכו לגיבורי ריאליטי. הנה פתרון התעלומה. סטודנטים מויצו חיפה רצו להביע מחאה נגד גיבורי הרגע ולרמוז לנו בעדינות שלא ירחק היום שבו גם יוסי בובלי יקבל רחוב על שמו. החבורה החתרנית תיעדה את המבצע במצלמת חובבים. זה מה שקרה שם. שקי יותר פורסם. אני בתור דייר רחוב שתשימו את זה. מה, זה כאילו מהאח הגדול? כן. רואה מה זה, את בובלי אתה מכיר ואת שנקין לא. את החלפת השלטים עשו בלילה. בכל זאת, מחאה חברתית או לא, מדובר במעשה לא חוקי. הכי חשוב זה שוטרים. מה זה אומר? שבכל חוליה לא משנה מה יש בן אדם אחד, שכל מה שהוא עושה זה להסתכל אם יש שוטרים, כן? לא רק בן אדם שגם מצלם וגם בודק אם יש שוטרים, או גם מצלם וגם... אני לא רוצה להיות בן אדם עושה בחיים. רק בן אדם אחד שרק מסתכל אם יש שוטרים. אם יש שוטרים הוא לא צועק משטרה, מנהגים! ורץ אותו בנצפי ידיים. לא, כן? כל מה שעושים זה לוקחים את כל האמל"ח, כן? את כל הזה, זורקים אותם בצד איפשהו, והולכים רגיל. בעיריית תל אביב פעלו מהר כדי להחליף חזרה את השלטים. שוטרים שעברו שם במקום עוד הספיקו לדבר על חקירה ועל טביעות אצבעות. אבל היי, אולי ברגע זה פתרנו לכם בכלל את התיק. אל תנסו את זה בבית.